קצת. אתה רוצה לחתוך את זה? שומע? אתה על הראש, אני תופס אותך בגב. אתה את החולצה? לאט לאט הראש שלך והיד השנייה. לאט לאט, לאט לאט אחי. החולצה נתפסה לך למעלה? שלי? כן, כן, השיר של הדורס. הנה אמא של החבאי למעלה. אנחנו חיים לאט לאט? זה חשוש. יש פה מספר שעות פה. שני למעלה שלך.